נציב יום לקירוב הגאולה, שמואל בן דבורה ורחל בת מיכל, יזכו להיות שלמים בעבודת השם ולעבור לבני ברק בהצלחה, וילדיהם נועם, אמנון יצחק, הדסה ואביגיל יתחנכו על אדני התורה מתוך בריאות איתנה ושמחה מהרה. ומה שצריך בלחש כבר אמרתי. ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. ידוע מאמר חכמים זיכרונם לברכה על מעשה עכן, שאמר הקדוש ברוך הוא, וכי דלתור אנוכי, לך תל גורלות. בגלל שמעל עכן בחרם ונטל מן החרם, אז מתו כ-36 איש מישראל. ויהושע בן נון רצה לדעת בעוון מי הם הוכו, אז השם אמר לו, וכי אני מספר לשון הרע, אני דלתור, תטיל גורלות ותמצא לפי הגורלות. ואכן עלה עכן בגורל. ואם כן, צריך טעם למה פרסם הכתוב את מעשה דינה, והלא זה גנאי לה, ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. אם הקדוש ברוך הוא אינו דלתור ולא מספר לשון הרע, אז איך התורה מספרת לנו ותצא דינה וכל מה שקרה? בפשט אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא הודיע כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם סביביו, כמו שכתב רש"י שם. כתוב ותצא דינה בת לאה, לא בת יעקב. למה בת לאה? אלא על שם יציאתה, כמו שכתוב ותצא לאה לקראתו. מה זו יצאנית? אף זו יצאנית, לא במובן השלילי חלילה, אבל עצם היציאה לחוץ זה כבר בעיה. ועליה משלו את המשל כאמא ביתה, כמו האמא ככה הבת. מה זאת יצאה? אף זו יצאה. וזה מוסר נפלא. הלא היציאה של לאה הייתה לדבר מצווה לעמיד שבט בישראל, כבר דיברנו על זה. סחור סחרתיך בדודאה, בהראיה שזכתה בזה הלילה להוליד שבט יששכר, שבט קדוש. יששכר, יששכר, יששכר חמור גרם. ורש"י אומר, חמור בעל עצמות שסובל עול התורה, כחמור חזק שמטעינים אותו מסוי כבד, הוא נושא את עול התורה. לא כמו החמורים של היום ששומעים לביבי דיקי ואחר כך הם נוערים, למה אין פרנסה, למה אין עבודה, למה אין מסחר, כמו חמורים צייתנים מקבלים חציר ותבן אבל לא במסעדה. וגם מקרא מלא, ומבני יששכר יודעי בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל. אז כזה שבט נפלא יצא מאותה יציאה שיצאה לאה לקראת בעלה, לקראת יעקב. אם כן, מה חטא חטאה בזה? ואין לנו רק לומר שהיא לקחה את העונה של רחל, ואף כי מדעתה זה היה בהסכמתה של רחל. והנה גם רחל נענשה על זה, אף כי גם היא לטובה נתכוונה, כמו שמבאר הרמב"ן. עם כל זה, אחרי שיש בזה דקדוק של פוק חזו, בואו תראו, תצאו ותראו, תצאו תראו מה גדול העונש
אז ערע לדינה ביטא עניין כזה מבהיל ולהשתומם עם מעשה שכם בן חמור, חמור בן חמור, ונגרם צער יעקב אבינו ולבניו שבטיה ולשתי הצדקניות הללו. אז רואים איזה דקדוק יש על כל פעולה ופעולה, על כל דיבור ודיבור, על כל שיחה ושיחה. אוי לו לביבי דיקי מה מחכה לו מהקדוש ברוך הוא ולכל החברי כנסת וכל השותפים בקנוניה הרעה הזאת. ושמעון ולוי נגרם להם שנכתב עליהם כלי חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי. יעקב לא רוצה לזכר איתם כלל וכלל. היאומן כי יסופר, בשביל דבר קל כזה נענשו כולם כל כך, והכל בשביל מה? בשביל חוט השערה. וגם רחל הצדקת, עקרת הבית, נגרם לה עונש גדול כל כך, שהיא לא זכתה לקבר עם יעקב במערת המכפלה. למה? כי היא ויתרה על משכבו של הצדיק לילה אחד. את ויתרת? לא תקברי איתו. לא יאומן כי סופר איך הדקדוק של העונש בשמיים על כל פרט ופרט. אז מה יהיה העונש של כל אלה שגוזרים את הגזרות שנהיה עבדים שלהם בתרמית של בריאות, וכאילו דואגים לנו והמסכה היא לטובתנו? יש דוקטור בשם בושר בוטר שהוא אומר שצריך לכתוב כל בן אדם ששם מסכה אני מטומטם, ולהדביק את זה על מדבקה. למה? כי זה רק מזיק ולא מועיל, וזה רק סימן זהוי לעבדות. אז עכשיו אני אשמיע לכם את השיר החדש שמדבר על הדברים האלה, ומכאן תבינו מה מצפה לביבי דיקי וחבריו. לא יאומן כי יסופר. דוקטור רשיד בוטר יצא מגדרו לא נקבר, הצעתו לכל חבש מסכה, אני מטומטם כתוב על מדבקה, כשם שגדר לא תמנע יתושים, המסכה מחוררת מכניסה וירוסים, מה נעשה לעיניים חשופות, האם לא צריך גם אותם לחסות? אתה מרגיש מחנק וגם נענק, אל תדאג ביבי דיקי ייתן מענק, כחמור צייטן אחר יום עבודה מקבל חציר ותבן אך לא במסעדה. וירוס הקורונה חכם ונבון, יודע מרחק וגם שעון, 2 מטר ורבע שעה שומע הוא לראש הממשלה, התחשב הווירוס בשר הבריאות המקל לאילתים בגלל הנחות, פטורים מבדיקות ה-PCR כמו גם בעל עסק או סתם מכר, מסכה היגיינה
מרחק ובידוד. צריך להמריץ בהרבה עידוד. ידברו על המגפה, ותתברר המסכה, כי מגילת איכה. כולם יודעים על מה חרב הבית, שנאת חינם ולהרחיק בין שניים. לכן נוקט ביבי בהפרד ומשול, שאיש את חברו לא יוכל לשאול. אוי מסכה, מסכה, למי עולל כה? תצא מהחנות ואל תדרוך פה. ויש גם שפסק שהנל רוצח, ומי שימסור אותו יוכתר מנצח. אוי לכם יהודים חביבים, כעם חכם ונבון הנכם נחשבים. מדוע נעלמה ונסתרה בינתכם? כי האמונה במנהיג החריבה דעתכם. אז מה העצה ומה לעשות? דבר ראשון, לא להתפתות. לבדוק דבר דבר, רק לא להיות פסיבי, ולהאזין ברוב קשב לווירוס טיבי. וירוס טיבי, וירוס טיבי. תודה.